אנחנו נמצאים במוזיאון המדע על שם בלומפילד בירושלים, בתערוכת לאור החשמל. ומה שנראה הפעם הוא לא בדיוק מוצג, אלא הדגמה ופעילות שאנחנו עושים קהל, מכשיר הוונדרגרף. יש לנו למטה מנוע ורצועת גומי שיודעת לאסוף מטענים למעלה, ובנקודה הזאת יש רשת שכוללת את המטענים החשמליים ואוגרת אותם בתוך הכדור. המכונה עובדת, מטענים חשמליים נטענים, כשהם יגיעו למתח מספיק גבוה, הם יפרצו בצורת ניצוץ. בואו ננסה עוד משהו. שם על המתקן ערימת כוסות. מירי עומדת על שרפרף מבודד כדי שהחשמל לא יזרום ממנה אל הרצפה. המתח הגבוה גורם למטענים לנסות לברוח אחד מהשני. הם מגיעים לשיער, והכוח של הדחייה זה כוח הדחייה האלקטרוסטטית, שגורם לכל שערה שהיא נטענת באותו מטען כמו השערה השכנה לנסות להתרחק. המתחים האלה מספיק גבוהים כדי לפרוץ ולהזרים זרם בתוך הפלורסנט עצמו. הרעש שאנחנו שומעים זה בעצם הרעש שאפשר לשמוע גם בברקים ורעמים. בהבדל שברק אמיתי הוא במתח של מיליוני וולט, וכשהברק הזה הוא 200, 300, אולי 400 אלף וולט. לחשמל סטטי יש גם שימושים בחיי היומיום. הדוגמה שכולם מכירים היא מדפסת הלייזר או מכונת צילום המסמכים. בשניהם גרגרי הדיו נדבקים למקום המתאים על הנייר בעזרת כוחות משיכה של חשמל סטטי. הניצוץ הזה הוא קצת לא נעים אבל לא מסוכן, עובדה שאנחנו עושים אותו כאן, אבל יש מכשירי חשמל שיכולים להיפגע ממנו, מחשבים למשל או מכשירים אחרים רגישים, גם מצלמות אלקטרוניות, גם מצלמות דיגיטליות. רגע, לא, אל תקרב יותר מדי. טוב, אין ברירה, מי שרוצה להמשיך ולראות את התערוכה צריך לבוא אלינו למוזיאון המדע של בלומפילד בירושלים.